1968 מקים אברהם פיינברג, איש עסקים יהודי אמריקאי, את מפעל חייו. מפעל קוקה קולה בעיר בני ברק שבישראל. ידידו מוזי ורטהיים חובר אליו ותחת שרביט ניהולם הופכת החברה המרכזית לייצור משקאות קלים בעם לסיפור הצלחה ישראלי. קוקה קולה מלווה אותנו ברגעים הכי מאושרים של החיים, מאמץ את הזהות שלנו והופך למשקה שכולנו הכי אוהבים. של קוקה קולה הוא מהמשוכללים והמתקדמים בעולם. קווי הייצור החדשניים שלנו מייצרים כמיליון וחצי מוצרים ביממה, שהם 360 מיליון ליטרים בשנה, והכל מתוך הקפדה על איכות משלב המילוי ועד למזיגה. ולא רק קוקה קולה אנחנו מייצרים, אלא גם מגוון של מותגים נפלאים שמתאימים לכל עונה ולכל מצב רוח. דיאט קוקה קולה, קוקה קולה זירו, ספרייט, פנטה, קינלי, פיוזטי, קוקה קולה איתנו תמיד, מרענן את הקיץ, מגשים חלומות ויוצר חוויות בלתי נשכחות בעבור עשרות אלפי בני נוער מדי שנה בשנה. קולה הוא לא רק המשקה המצליח ביותר בעולם, הוא קודם כל המשקה שלנו. למעלה מ-45 שנים שקוקה קולה בחזית התעשייה הישראלית. מחדש, מפתיע, תוסס, מרענן, והכי חשוב, עוזר לנו הישראלים להפוך לטיפה יותר מאושרים.